ברוכים הבאים לסקירה שלי של מערכת ההפעלה חדשה Windows 7. התקנתי אותה למחשב שלי. בואו נפתח את המידע. המחשב הוא אינטל קור 2 דואו, E8400, מהירות שעון 3 גיגהרץ עם 4 גיגה זיכרון. המערכת עצמה היא Windows 7 בגרסת האולטימייט. גרסה זו היא באמת הריטייל. הגרסה האחרונה בהחלט שאמורה לצאת עוד חודשיים לחנויות. התקנתי אותה בצורת ה-64 ביט, כי כמובן המעבד שלי תומך בזה וכדאי מאוד להשתמש בזה. אז בואו נתחיל, נעשה את זה קצר ואני אנסה להראות כמה שיותר דברים. אז קודם כל מבחינת גרפית, מה שהכי בולט לעין זה שורת המשימות, שזה הטאסקבר בעברית. החבר'ה במייקרוסופט החליטו בגרסת Windows 7 לקרוא לזה סופרבר, אז כרגע אני לא יודע איך קוראים לזה בעברית, אבל בכל מקרה זה מאוד יפה ומזכיר באמת את המערכת הפעלה OS X של אפל. מאוד יפה וגם שימושי. אז בואו נראה איך אנחנו משתמשים בזה. בעיקרון התוכנות שזוהרות הן התוכנות הפתוחות, למשל Windows Media Player. בפיירפוקס, למרות שהוא נמצא פה, לא פתוח אלא רק נעוץ. הכוונה היא שאם אני רוצה לקחת איזשהו תוכנה, נגיד אינטרנט אקספלורר, או לא, חלילה, מחשבון, ולנעוץ אותו לפה. עכשיו הוא באמת סגור ופשוט נעוץ. זאת אומרת, אם אני רוצה לפתוח אותו, אני פותח אותו ככה. אז אפשר לסגור וגם להוריד מהנצר. בואו נראה. עכשיו, אם אני פותח את הפיירפוקס, הוא נפתח בחלון חדש, אני לוחץ שוב, הוא ממזער. אם אני רוצה לפתוח עוד חלונות, עם החזקת שיפט וקליק שמאלי נפתחים עוד חלונות. אם אני מרחף מעל זה, אני רואה באמת את כל החלונות. עכשיו, אם בוא נגיד ויש לי הרבה בלגן על השולחן, אני עובר פה באייקון של התיקיות, והוא מעביר אותי כשאני מרחף מעל קטגוריה מסוימת על התיקייה, באמת עושה אותה עליונה ואת כל האחרים שקופות. זה שימושי. אני יכול גם לסגור מכאן קטגוריות. כמו כן, נגיד אם יש לי הרבה בלגן על שולחן העבודה, אני יכול פשוט לקחת חלון, לנהל ככה, הכל הולך אחורה, ואם אני רוצה להחזיר את זה, פשוט מנהל חזרה והכל חוזר. עכשיו, אני יכול להמשיך ולפתוח חלונות ככה, עד שזה בעצם יהפוך לרשימה ארוכה כזאת. שוב, הכל מתפקד טוב מאוד, נסגר בקלות. אתם רואים שהאייקון עכשיו סגור. אוקיי, כמו כן, באמת רואים שאת האירו, הממשק הגרפי של ויסטה, באמת קיבל שדרוג הרבה יותר נעים, לפי דעתי לפחות. בואו נראה מבחינה מקצועית. במי קומפיוטר, לפני שהתקנתי את Windows 7, היה לי רק XP שהיה נמצא ב-C, וכל השאר היה נמצא ב-D. עכשיו, Windows 7 עשה שינויים משמעותיים, בלי לשאול אותי, שם את עצמו ב-C, את XP שם ב-D, ואת השאר הזיז ל-E, שזה מעניין. כאילו, יש פה קצת הרגשה של דברים מאחורי הקלעים, אבל עדיין שליטה מאוד מעניינת על האפשרויות. שוב, הולך ומזכיר את Mac כל פעם יותר ויותר. בואו נראה. אז עכשיו, למשל ב-C, אתם יכולים לראות שיש שני פרוגרם פיילס ל-Windows 7, אחד הרגיל ואחד x86. זה בעצם לתוכנות עם 32 ביט. שוב, אני רוצה להגיד שלא היה לי שום בעיה. התקנתי פיירפוקס והרבה תוכנות. בעצם די בטוח שכל דבר שעובד על ויסטה עובד על Windows 7 בלי בעיות. כמו כן, יש לנו פה את הווידג'טים, הגדג'טים המוכרים. אם נגיד אני רוצה להוסיף אחד, אני פשוט לוחץ קליק ימני, גדג'ט, יש לי פה קורלר RSS ו-Windows Media Player וכל הדברים הרגילים. בטוח שהתווספו עוד בנוסף. כרגע אתם יכולים לראות שהמעבד שלי הוא על 35%, 42% שימוש, וזיכרון על 37% שימוש, שזה כמעט גיגה וחצי. עכשיו, נוסיף עוד תוכנות קטנות נחמדות, כמו הסטיקי נוטס, שזה מדבקות תזכורת כאלה שניתן להדביק. יש לנו פה גם כותב מתמטיקה כזה, שאם אני רוצה לכתוב סמלים רגע, אני אפתור. אז זה כותב לי את הסמל, אפסילון וכו'.
זה מאוד מעניין. עוד דבר נוסף שאנחנו רואים, למשל בקונטרול פאנל, אם אני מביא את זה לקטגוריות, בהתחלה לנו פה חלק גדול מן החלון שהיה מוקצה לכל מיני משימות. עכשיו הם בחרו לא להראות את זה כל הזמן, אלא בעצם רק כשאני צריך משהו. עכשיו אני עובר לאקשן סנטר, ואז הוא נפתח, אני חוזר חזרה, הוא נסגר. דברים מעניינים נוספים זה בדיספליי, ניתן להציג את כל תצוגת המסך ב-150%, שזה בעצם נותן אפשרות טובה למי שעובד בסלון או רוצה לשבת רחוק מן המחשב. בתצוגות, מעבר לזה, הכל נראה יפה מאוד. אם אני לוחץ על קליק ימני ופרסונלייז, יש לי פה את ערכות הכלים, שאני לוחץ והכל מתחלף מהר ובתרועות יפות כאלה. נחזיר את זה רגע לווינדוס 7. זהו, בעיקרון המערכת מרגישה טובה, יציבה. לא הייתי צריך להתקין שום כלום מבחינת הדרייברים. וידאו מנגן מעולה, מזה הכל. עוד דבר נוסף שאני רוצה להתייחס אליו זה ה-libraries. זאת אומרת שזה בעצם התיקיות הווירטואלית שהבטיחו לנו לפני זה, וכאן הם כבר מבצעים את זה כמו שצריך. אם אני הולך, בוא נגיד לפה ל-libraries, אני רוצה שתהיה תיקייה מסוימת וירטואלית שתציג לי רק את המוזיקה. אני יכול פשוט להוסיף כאן לוקיישן, למשל E, והוא פשוט מוסיף לי את כל המוזיקה שלי ישר לפה, זאת אומרת שאני אראה רק את הקבצים של המוזיקה. שוב, מאוד מעניין ונוח. אז זה הכל במבט ראשון. אני מקווה שאני אתעמק ואראה עוד דברים. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב. תודה רבה.